שימו לב, יש לי כאן אקווריום עם כל הציוד, יש כאן טירה, יש כאן אבנים, יש כאן דג, לא אמיתי כמובן, אנחנו לא... אנחנו בעד בעלי חיים. ואנחנו עכשיו נזרוק אקווריום עם דגים על טרמפולינה, ונראה לאיזה גובה זה יקפוץ. מה אתה אומר, פרדי? יש לך מד עם הגובה? אני חושב שזה מגיע ל-42. אוקיי, לאיזה גובה זה יקפוץ? בואו נלך על זה, אקווריום עם דגים! הפרעת קשר עם שחר חסון, ראשון, שלישי ושלוש, בערוץ הילדים.